שלום, שמי יובל, מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס, והיום אני אדבר על הכלי החדש מגרסת 23A, MATLAB Test. אז הרבה בטח שואלים למה בכלל אנחנו צריכים טסטים. בכל פרויקט אנחנו נרצה להוריד את כמות הטעויות או הכשלים שיכולים להיווצר, ועל אחת כמה וכמה כשמדובר בפרויקט גדול עם הרבה פונקציות וסקריפטים שקשורים זה לזה. בנוסף, כשהרבה אנשים עובדים על פרויקט יחד, כל אחד עושה את השינוי שלו, ולאחר מכן אנחנו חייבים לבדוק שכל השינויים האלו שעשינו לא יצרו איזה כשל או איזושהי בעיה לאורך הדרך. היום אני אדבר בקצרה על ארבעה פיצ'רים חדשים של המטלאב טסט. נתחיל מהטסט מנג'ר. המנג'ר הינו ממשק ויזואלי שנוח לנו לראות את כל הטסטים דרכו, להריץ את הטסטים דרכו, בין אם אנחנו רוצים להריץ אותם ביחד, או אם אנחנו רוצים לייצר חבילות של טסטים שנריץ רק אותם באופן ספציפי. בנוסף, אנחנו יכולים לקבל דוחות של כיסוי קוד של כל הטסטים שלנו שעברו ולא עברו, ולדעת בדיוק איכן הם נכשלו. הפיצ'ר השני שנדבר עליו הוא כיסוי קוד. עד היום במטלאב היו רק שני סוגים של כיסויים בסיסיים מאוד, function ו-statement. אבל ב-23A, באמצעות המטלאב טסט, אנחנו יכולים להשתמש עכשיו בכיסויים חדשים, decision, condition ו-MCDC. בגדול, ה-function וה-statement עזרו לנו לדעת האם עברנו באמצעות הטסטים שלנו על כל הפונקציות או על כל שורות הקוד, וכעת יש לנו את האופציה לבדוק מה קורה בכל if או בכל for שאנחנו מריצים. האם באמת עברנו על כל האופציות שלנו, או דילגנו על הרבה מאוד מקומות. כמובן שלא חייבים להשתמש בזה רק דרך המטלאב מנג'ר, המטלאב טסט מנג'ר, אנחנו גם יכולים להשתמש בזה בכתיבה פשוטה של קוד תחת היוניט טסט. הפיצ'ר השלישי שאני אדבר עליו יהיה ה-equivalence testing. אנחנו יכולים באמצעות הכלי הזה לבדוק האם תוצאה שקיבלנו במטלאב תואמת תוצאה שנקבל כשנמיר את הקוד שלנו ל-C, לפייתון, לג'אווה או ל.NET. כל זה, כמו שאתם שמים לב, בכתיבה של כמה שורות בלבד, בחירת הפונקציה שלנו, המשתנים שאנחנו רוצים לבדוק, וכתיבה נכונה של הטסט קייס שלנו. הפיצ'ר האחרון שאני אדבר עליו יהיה המדד לאיכות הקוד. זה בעצם מדד שמסכם לי את כל הפיצ'רים ביחד, במקום אחד, שאני יכולה לראות בצורה ויזואלית, כמה אחוזים של כיסוי יש לי, כמה עברתי, כמה לא עברתי, האם יש איזושהי תקלה או error או warning בתוך הקוד שלי. בנוסף, אנחנו יכולים להיכנס לכל אחת מהאופציות שיש לנו כאן ולראות את הדברים יותר לעומק, וכל זה בלחיצת כפתור פשוטה. אז סיימנו להציג את ארבעת הפיצ'רים ואני אסכם. הצגנו כאן ארבעה פיצ'רים חדשים של MATLAB Test שעוזר לנו לארגן, לנהל, להריץ ולבדוק את הקוד שלנו בצורה יעילה, נוחה וחכמה. לפרטים נוספים תוכלו לפנות אלינו, מהנדסי האפליקציה של סיסטמטיקס, ונעלה לכם בשמחה. המון תודה על ההקשבה.